אבן הפינה שאנחנו מניחים כאן היום מסמלת את הבשורה שעליה חלמתם. התיאטרון שהפך לבית לעשרות אלפי צופים, יוצרים, שחקנים ואוהבי תיאטרון, יזכה סוף סוף לבית קבוע משלו, במקום הראוי לו ביותר, בלב ליבה של בירתנו הנצחית ירושלים. הניצן הראשון שנותן מענה אמיתי לציבור דתי-לאומי ולציבור חרדי, ואני, למען האמת, אתם היחידים בירושלים שאפשר למצוא חרדים, דתיים וחילונים יושבים בקהל. שכרנו את המקום הזה כדי להפוך אותו לפנינה, פנינה של יצירה יהודית. זאת המטרה שלנו. אני חושב שזה גם חג שמח לתרבות הישראלית. אני חושב שיש פה שמחה מיוחדת ותרבות מיוחדת. אני גאה לא פחות בזכות שניתנה לי להיות שותפה במהלך החשוב שאנו מוציאים אותו היום לדרך ובמאמץ הלאומי להביא את התרבות לכל מגזר, בדגש על הפריפריה. ואני רוצה לנבא שהעולם הזה, במהרה בימינו שתסיימו את השיפוצים, ואנחנו ככל שנוכל כמובן נעזור לכם. אני בטוח שהעולם הזה יהיה קטן עליכם בשנים הבאות, ואנחנו נצטרך בעזרת השם למצוא לכם ולכמותכם, שגם זה אין לי ספק שיקומו בקרוב מאוד, עוד מקומות, ולסייע לכם לשמוח ולהתפתח ולהביא בשורה אמיתית לעיר ירושלים.